את אני רואה, אהלן עינת, איזה כיף שאת פה, תכף גם מבשרת איתנו מפה איתי. הנה גליה, גם ראיתי את גליה. נגלה לכם סוד, גליה בחדר של אמנון, מקום מי שרוצה לדעת איך נראה החדר של מנכ"ל רשת עמית. ככה הוא נראה. רגע, אני אראה לכם. אופה, רגע. שלום גליה. רגע, נשים את... אורית, איפה אורית? רגע, את יכולה לדבר, כן? שומעים? שומעים אותך, אש. יופי. איפה עינת רובין, הנה, נוריד אותה ממיוט. רגע. שלום. עינת, רגע, אני לא רואה אותך, נגדיל אותך גם. הנה. רגע. יופי, יש לנו את גליה ויש לנו את עינת. עכשיו המסרת תצטרף. איפה אורית? איפה? הנה אוריתוש. רגע. אורית. אורית, את איתנו? Yes, I am. Yes. רק מבשרת שתכף תצטרף. אולי בינתיים, נו, עד שמבשרת תצטרף, נתחיל עם איזה סבב בקירות קצר של עינת ושל אורית? יאללה, תתחילו. מי מתחילה? היי, אני אורית קאופמן, מנהלת ראש אולפנת עמית גבעת שמואל. ניהלתי לפני כן בעמית אשדוד, זאת השנה הראשונה שלי בגבעת שמואל, אבל 27 שנים אני באולפנות. בלי ארבע שנים של האולפנה בעצמי, 27 שנים אני באולפנות. עינת? אהלן, עינת רובין. נשואה לאבידה, אני אמא לארבעה ילדים, מנהלת במחת באור עקיבא. תיכון עמית האופק בשנה הראשונה שלי, מנהלת שנה ראשונה. וואי, בהצלחה. תודה. מבשרת כבר הצטרפה אלינו? נועה? עוד לא, תכף, בוא נמשיך בינתיים אנחנו. אז אני אמשיך. אז נעים מאוד, אני גליה, אני ראש תחום יזמות ברשת, אני לא מורה, אני לא מגיעה מחינוך, אני מגיעה מההייטק. הייתי בממרם, למדתי מדעי המחשב, והמון שנים בהייטק בארץ ובעולם. אני עובדת עם עמית 8 שנים, וזו הייתה אחת ההחלטות הכי טובות שעשיתי בחיים שלי. רגע לפני שמבשרת מצטרפת, אני רוצה להראות לכם משהו שהייתי חייבת לשתף אתכם. נועה, אני יכולה רגע לשתף מסך? בטח, מיד אנחנו רואה על זה. תראו, מה שאני אראה לכם, תכף נדבר על יום האישה וכל המשמעויות של זה ומה זה אומר, אבל בגלל זה אנחנו פה היום, אבל אני רוצה להראות לכם שני דברים שרצים ברשת ביומיים האחרונים, וממש שברו את הרשת. אז תראו, מה שרואים כאן, זה אני בטוחה שכולם מזהים, זה מגשי פיצה של דומינוס פיצה, ומה שהם עשו, הם פשוט עשו לכבוד יום האישה, מגשי פיצה שהם חתוכים. למה הם עשו את זה? בעצם הם רצו להעביר את המסר שלמרות שאנחנו במאה ה-21, בשנת 2022, עדיין נשים מרוויחות פחות מנשים, זו עובדתית. ובעצם זה הדרך שלהם לעשות איזשהו קמפיין מאוד מאוד בועט, שבא ואומר, איך זה מבאס שאתם בעצם אותו דבר, פיצה אחת, אבל אתם מקבלים פחות, אתם עושים אותו דבר ומקבלים פחות. והם עשו עצומה שחתמו עליה עשרות חברות עד עכשיו, וזה פשוט שובר את הרשת. הדבר השני שרציתי להראות לכם, זה, אני מערכה שחלק מכם מכירים את פייבוקס. פייבוקס זה אפליקציית תשלומים נורא נורא קלה. דרך מספר טלפון של מישהו אפשר להעביר לו כסף. והם עשו משהו מאוד מאוד דומה. בעצם כשמישהו רוצה להעביר עכשיו כסף, הוא מקבל הודעה כזאת, האם העברה מיועדת לאישה, שנעביר לה 30% פחות? ואז זה בעצם, זה מה שהם, המסר שהם רצו להעביר לאחורה. ברצינות, בשנת 2022, אנשים, אז זהו, זה משהו שרציתי לשתף, כי הוא מאוד רלוונטי, הוא מאוד חדשני, והם הצליחו להעביר את זה בצורה מאוד מאוד יפה והומוריסטית. ולקבל המון המון המון, אני בטוחה שכולכם יודעים שבשביל לקבל תשומת לב של אנשים היום באינטרנט עולה הרבה כסף, הם הצליחו להשיג את זה בחינם, כי הם עשו משהו שהוא מאוד מאוד חדשני ומעניין. מבשרת בינתיים הצטרפה אלינו? נועה, לא שומעים אותך?
מבשרת פה, הנה היא רק מדליקה, מתארגנת, אנחנו מיד פה. בסדר, אז לפני זה בואו נתחיל. אז דרך אגב, מי שרוצה לשאול שאלות או להגיד משהו מוזמן לכתוב בצ'אט ויעבירו את זה אלינו, אבל בואו נתחיל. אורית, מה זה יום האישה בשבילך? זה יום קצת מורכב, זה יום שאני שואלת את עצמי, מה בדיוק חוגגים? חוגגים את זה שאנחנו צריכות להעלות משהו על נס כי לא רואים אותנו, ואז זה יום נורא עצוב, או שזה יום שאנחנו חוגגות את מי שאנחנו, ויוצאות באמת במלוא הדרנו ובמלוא העשייה ובמלוא הזוהר של מי שאנחנו החוצה. אז זה יום שתמיד אני שואלת את עצמי, למה הוא קיים, האם הוא צריך להתקיים, האם נכון או לא, אבל כנראה שאם הוא עוד מתקיים, אז, ואנחנו נותנות לו יד, אז כנראה שיש בנו איזשהו צורך שהוא אכן יהיה שם. עינת? אני אמשיך שאני נורא מתחברת, כי היום בדרך לעבודה ככה אני יושבת וחושבת, באמת מה אנחנו חוגגים, האם באמת אנחנו זקוקות ליום כזה, האם אנחנו לא מספיק לנו... כל יום בשנה שאנחנו קמות במלוא הכוח. אז כנראה כמו שהצגת פה לפני זה, אם יש עוד פערי שכר ויש עוד דברים שאנחנו לא שוות ערך, אז כנראה עוד יש סיבה לחגוג יום כזה. אבל כן, זה מעלה המון שאלות ותהיות, כי אני חושבת שכולנו נמצאות במקום נורא בטוח, נורא שלם, לא מרגישות את הפערים האלה שקיימים. כן, אני אגיד שברמה אישית גם אין לי צורך להיות שווה בהכל, זאת אומרת, זה בסדר גם שיש דברים שהם של הגבר ויש דברים של האישה, אני לא מחפשת להיות מה שאני לא, וזה באמת מעלה תהייה, ואני ככה רוצה לשתף שתוך כדי שהתחיל הזום, קיבלתי באמת מהצוות ליום האישה משהו, שזה תמיד כיף, אז כשיש ימים של חגיגה, זה תמיד מבורך ונחמד. מבשרת, איפה זה תפס אותך מיום האישה? ומבשרת משדרת אלינו מירושלים. נכון, מירושלים. ובמקביל יש פה עוד זום של עמי טיבי. רגע, אני אשתיק את המחשב לידי. אז רגע, לפני תספרי לנו מיד, ואז... עכשיו שומעים אותי? שומעים מעולה. אני נמצאת בגלל יום האישה, בניגוד לאינסטינקט הבסיסי שלי להגיד לא לבקשה כזאת, אבל בגלל שאני חושבת שאנחנו עדיין נמצאות ב... אני לא רוצה להגיד מאבק, אבל אנחנו עדיין לא סיימנו את תנועת ההתקדמות של הימצאות נשים בכל הזירות, בכל המקומות, בכל המרחבים. ממש הרגשתי שזה חלק מהתפקיד שלי, לבוא ולשבת פה ולהתייחס ליום האישה. אני לא חושבת שזה חגיגה, יום האישה. בשבילי זה לא יום של כל מיני מארזים מיללין והרצאות של סטיילינג בעבודה, אלא יום שאני מוקירה בו תודה להרבה נשים שסללו את הדרך לפנינו, ואפשרו לנו להגיע למקום שאנחנו נמצאות בו, ועכשיו המקל ביד שלנו, ואנחנו צריכות להמשיך את הדרך הזאת, כדי שהנערות שאנחנו מחנכות עכשיו, יוכלו לבטא את עצמם יותר, להיות הן יותר, להביא את הנוכחות שלהם גם במקומות שהיום נוכחות נשית פחות טבעית. בגלל זה אני כאן. מבשרת, דיברת על אנשים שסללו את הדרך בשבילנו. מה, יש איזה מישהי כזאת ספציפית שאת יכולה לחשוב עליה? לא, אני אומרת, יש הרבה נשים שהן ככה היו פעילות פמיניסטיות ונלחמו למען זכויות של נשים ולמען בחירה ולמען... זכויות משפטיות וזכויות אזרחיות, זה לא מישהי אחת, זה באמת כל התנועה הפמיניסטית לאורך כל השנים שסללה את הדרך הזאת, וגם אם אני לא מסתכלת על התנועה הפמיניסטית בפריזמה צרה, אלא באמת נשים גדולות ועוצמתיות שמלוות, אם אני מסתכלת עלינו, על ההיסטוריה שלנו, על העם שלנו, נשים עוצמתיות שמלוות אותנו לאורך כל השנים, אנחנו נמצאים לפני פורים, אז אפשר להסתכל על מגילת אסתר ולהגיד, אני אהיה מלכת אסתר ואני אלבש סמלה לבנה ואני אשים כתר על הראש ואני אהיה, לא יודעת, הילדה הכי יפה בגן ובבית הספר, ואפשר להגיד, מלכת אסתר, בואו נראה מה האישה הזאת עשתה שהביא לה את התואר המלכותי הזה, על מה היא נאבקה, איך היא נאבקה, נגד איך היא גייסה שותפים, מה המהלך העצמי שהיא עשתה בתוך ההתפתחות שלה, ולראות איך אנחנו לומדים מזה, איך אנחנו מביאים את זה לחיים שלנו היום. אורית, לך יש איזה מישהי ספציפית שאת יכולה לחשוב עליה שסללה את הדרך?
מלכת אסתר, דרך אגב, לגמרי סללה את המלך. לגמרי, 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 לבשה מלכות בלי בושה, שמה את עצמה במרכז, בפרונט, עשתה מהלכים שגדולים ממנה, רק חלמו לעשות ולא העיזו. אני רוצה לדבר יותר בקטן על נשים שפרצו לי את הדרך, לי כאורית, הסתכלו לי בעיניים ואמרו לי, אורית, את יכולה, אורית, את מסוגלת, אורית, את גדולה. אני חושבת שכל אחת מאיתנו נולדת לתוך איזושהי מציאות שבה הרבה פעמים מה שסביבנו מכתיב לנו בסוף את המקומות שאליהם נוכל להגיע. אם זה אמא שלי, ואם זה המחנכות שהיו לי לאורך השנים, ואם זה פשוט אנשים טובים שפגשתי בדרך, ופרצו וסללו ואפשרו את הפריצה הזאת, שנורא נורא, שמאוד ביקשתי לעשות. תודה. עינת, מה איתך? אז שוב אני ואורית כנראה מכוונות. כשאני חושבת על זה, זה בהחלט אימא שלי היא דמות מאוד מעוררת השראה עבורי. גם בתפקידים שהיא עשתה לאורך השנים, גם באיך שהיא גידלה אותנו בבית, וגם בזה שמציאות החיים שלה, הם גדלו שלוש אחיות עם אבא שנפטר בגיל מאוד מאוד צעיר, וסבתא שנשארה בעצם לגדל את שלושת האחיות, ששלושתן, הייתה סבתא שעבדה, שגידלה בבית פתוח שלוש אחיות שנשארו גם, גרו צמוד אחת לשנייה בנתניה, וככה גדלנו לתוך המציאות של אימא מנהלת, שהלכתי בעקבותיה, מנוסעת בתפקידים התנדבותיים ותפקידים מקצועיים, וזזה כל הזמן קדימה לעבר דבר נוסף, ואם זה מאוד מאוד ביתית, אנחנו משפחה, יש שיגידו אדוקה, מידה, את יודעת, תלוי את מי ישאלו, אבל אנחנו משפחה מאוד מחוברת בבית, אנחנו נפגשים המון, יוצאים לטיולים משותפים, זאת אומרת, המשפחתיות ליד הצד המקצועי, זה משהו של יד שאני מציבה ככה גם לעצמי, ולא לפחד כל פעם לקחת תפקיד שאולי נראה גם גדול מדי, אין דבר כזה גדול מדי, מסוגלים להכל. עינה דיברה על נקודה שהיא מאוד מעניינת וחשובה לפי דעתי, שאחד זה הצד המקצועי והשתמש במילה מנהלת ומובילה והובילה את הבית ואת המשפחה וסבתא והלך, זאת אומרת זה דמות שהיא יש לה מאפיינים שלפעמים אפילו נחשבים קצת גבריים, גם בימינו, ולעומת זאת דיברת על הצד השני, שזה הבית, המשפחה, ארוך, הקרבה, החום, אז אורית, וסרט, איפה זה תופס אתכם? להסתכל על ההוליסטי שלנו, של כל בן אדם, גברים, נשים, הכל הזה דבר לפי דעתי, כן? אבל להסתכל על הצד ההוליסטי, שיש פה גם צד שהוא מאוד מקצועי, חד, מחושב, לעומת צד שהוא יותר... אני לא יושבת בתוכה טוב. אדם הוא אדם, והיכולת שלנו לנהל אנשים, קודם כל אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו מנהלות, אנחנו מנהלות אנשים, ולא מנהלות משימות. אנשים שאנחנו מנהלים, מנהלים את המשימות עצמם. והמקום הזה שבו אתה צריך להסתכל לאדם בעיניים, ולהצליח להפעיל אצלך את המיומנויות, אני צריכה להפעיל אצלי את המיומנויות הרכות שלי, את הקשר עם עם האדם שאיתו אני נמצאת באיזשהו מגע בהיבט של התקדמות והתפתחות של האולפנה או כל דבר אחר. זאת מיומנות שהיא מאוד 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 חשובה. ותוך כדי הכל, לפעמים יש צדדים נוקשים שהם גם כן צדדים מאוד נשיים, ולפעמים יש צדדים רכים, וזה הכל בתוך מי שאני כמנהלת. אני פחות מחלקת את זה, מיומנויות קשות, גבריות, מיומנויות רכות, נשיות. אני מביאה את מי שאני, ובתוך הניהול צריך את שני הדברים האלה יחד, והם מאוד מאוד קריטיים. תודה. מבשרת, מה דעתך? אני מסכימה מאוד עם אורית. אני חושבת ש... הרבה שנים אנחנו מנסים ככה לחשוב איך אנשים יכולות להרחיב בתכונות שלהם ולהביא אולי צדדים יותר מה שמכונים גבריים.
אני חושבת שהאתגר שלנו היום זה דווקא לעזור לגברים להביא צדדים יותר נשיים לניהול שלהם, למשפחתיות שלהם, ליכולת שלהם להביע רגשות, להפגין רגשות, ודווקא הדיכוטומיה הזאת היא לא משרתת. מאוד התרכזנו בזה שהיא לא משרתת את הנשים, אני חושבת שהיא הגיע הזמן גם לעזור לגברים להתגבר עליה, אם כבר צריך לעשות דיכוטומיות. אני מסכימה מאוד עם אורית שגם בבית וגם במשפחה אנחנו מביאים צדדים האלה. מביאים צדדים מאוד מאוד דומים, גם בבית וגם בעבודה. וכשאת מדברת על זה שאנחנו באמת, בעצם צריכות להביא את הצד הזה להנהגה או לניהול גברי, את רואה הבדלים, הרשת מספיק גדולה שיהיו בה גם מנהלים וגם מנהלות. את רואה איזשהו שוני או הבדל באופן הניהול או בסגנון הניהולי? שהוא שונה בין מנהלים גברים למנהלות נשים? כן. ספרי. אני חושבת שגברים, יש פה גם בנים אני רואה, אני חושבת שגברים יותר עפים על עצמם, יש להם יותר ביטחון עצמי, פחות סובלים מתסמונת המתחזה, יותר קופצים למים גם בדברים שהם פחות בטוחים בהם. אני חושבת שלאישה יש טווח כישלון יותר צר, שהיא מציבה לעצמה, זאת אומרת, אנחנו מציבות את זה לעצמנו, אבל זה קשור להרבה דברים, אנחנו צריכים להתגבר על זה. אורית, עינת, איפה זה תופס אתכם? האמת שככה, אני חושבת אחורה, גם במקום העבודה הקודם שלי היה, היינו מנהלות כולנו נשים, גם עכשיו פה אנחנו ככה נשים, אבל אני לא מוצאת איזושהי נקודת הבדל, אני חושבת שאישה יכולה לעשות את התפקיד מצוין, שגבר יכול לעשות את התפקיד מצוין, שזה קשור לכישורים שאתה מביא איתך, ולאו דווקא להבדל המגדרי. אני חושבת שאני מאוד רואה הבדלים בין מנהלים למנהלים, בין מנהלות למנהלות, אנחנו אנשים שונים עם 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 נטיות שונות באופי שלהם בבסיס, ולכן אנחנו קצת שונים. אני חייבת להגיד אבל אי אפשר לבטל את מה שמבשרת אלתה פה, כן, גברים עפים על עצמם, נשים הרבה מאוד פעמים צריכות את הפידבק, צריכות לדעת שהן בסדר, ונשים גם מתמודדות עם איזושהי ציפייה, וצריך להניח את זה על השולחן, מתמודדות עם איזושהי ציפייה להיות מאוד נוכחות בבית, מאוד מפעילות את הצד הרך והאימהי, אנחנו עושות את זה באהבה ובבחירה, אף אחד לא היה לוקח לי את המקום המאוד דומיננטי שלי בבית כאימא, לא הייתי מוותרת עליו בשום צורה, אני מרגישה שיש לי שם תפקיד מאוד משמעותי וחשוב שבעלי לא יכול למלא, ומצד שני יש לו דברים שהוא עושה שם ואני לא יכולה למלא, אבל יש איזושהי ציפייה ששם יקרו דברים, ואז אנחנו בעצם קצת נקראות. מתי אני אומרת עד כאן ואני הולכת הביתה, ומתי אני מנהלת של מוסד ואני אומרת בית רק רגע, אני מנהלת מוסד גדול ושלם, אני לא, יש לי איזושהי אחריות כוללת, ואני עוזבת רגע אחד את הבית והולכת. לצערי, הרב, גברים עושים את הבחירה הזאת הרבה יותר בקלות, הרבה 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 יותר בקלות, ורואים את זה. אז אני רוצה להתייחס לשני דברים שאת אמרת, וגם עינת ומבשרת התייחסו עליהם. אחד, מה שאורית מדברת על היכולת לנהל, בעצם, אורית בעצם מדברת על איך אני מנהל את סדרי העדיפויות שלי לפי מה שחשוב או מה שדחוף לטפל בו עכשיו. והיא נתנה את הדוגמה של הבית. מנהל מנהלת טובה, זה מה שהוא עושה כל הזמן. זאת אומרת, הדוגמה שאורית נתנה לגבי הבית, הוא מתייחס לגבי הבית, ועל ההבדלים בין גברים ואנשים שאנחנו עדיין רואים אותם, אבל זה בדיוק מה שמנהל טוב עושה. הוא מסתכל על התמונה הכללית ומבין מה צריך אותו עכשיו הכי הרבה. הדבר השני, זה העולם שאני מגיעה ממנו, הוא עולם, מערכת החינוך יש בה קצת יותר נשים מגברים. העולם שאני מגיעה ממנו, יש בו יותר גברים מנשים בצורה גורפת, זה הולך ומשתנה, אבל עדיין יש יותר גברים מנשים. וכשמבשרת אומרת, גברים עפים על עצמם, אני אתן לכם דוגמה שכל הזמן מדברים עליה בהייטק, שיש איזשהם דרישות משרה, אחד, תוך אקדמי, שתיים, זה שלוש, ארבע, חמש, שש, ויש רשימה שלמה של דברים שחייבים אותם, דברים שנחמד שהם יהיו.
או שהם נותנים איזשהו יתרון למועמד שיש אותם. ומה שאומרים, שגברים יענו על משרה, גם אם הרבה דברים לא מתקיימים, הדברים שחייבים להיות. ונשים יענו על משרה רק אם 70% ויותר מהדברים יונה עליהם. אז זה קצת קשור למה שמבשרת אמרה, שגברים עפים על עצמם, אז יש לזה ממש סימוכים בשטח. וזה קצת מסקרן אותי לשמוע איך אתן רואות את ה... וזה דברים שמשתנים כל הזמן. איך אתן רואות את התלמידות שלכם משתנות לאורך השנים? זאת אומרת, ממש אתן רואות אחרי שנה עוד תלמידות ועוד תלמידות. מה אתן רואות שמשתנה בתלמידות? וואו. לא, זה שינויים דרמטיים. אני גדלתי עליי כתלמידה, אני מדברת לפני המון המון שנים, כמו שאני אומרת תמיד באולפנה, בזמן שדינוזאורים הלכו חופשי במחוזותינו, ממש לפני המון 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 שנים, כשאני הייתי תלמידה, לא הייתה שום ציפייה שננהל איזשהו קונפליקט בהיבט של סדרי העדיפויות האלה, כי הייתה רק מכוונות אחת, אנחנו מסיימות שמינית, עושות שירות לאומי, אנחנו מתחתנות, ומאותו רגע אנחנו מכוונות למקום אחד, שזה הבית, ואני חייבת להגיד שאני רואה את עצמי כאישה מאוד משוחררת, וממצאה את עצמי, ופועלת, ומגשימה את החלומות שלי, ויש לי המון המון דברים בווישליסט שלי, שעשיתי, וזה מדהים, ועדיין, המקום של הבית הוא מאוד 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 נוכח, והוא הדבר, הוא הכדור שאני אף פעם לא אפיל מהיד, כאילו בשום צורה, אז, ואני חושבת שהיום הבנות, כאילו, אם אני לוקחת את עצמי לאורך עשרות השנים האלה, לפני עשרות שנים, מתי שאני הייתי בתיכון, לבנות שנמצאות היום בתיכון, אז החלומות שלהם הרבה יותר גדולים, והיכולת שלהם להחזיק את שני הכדורים האלה, גם את הבית וגם את החלום הגדול, היא מתאפשרת הרבה יותר, כי אני חושבת שיש גם שינוי בתפיסת זוגיות, בתפיסת ההורות, בהמון המון דברים. אני רואה נשים, כאילו תלמידות היום פה בגבעת שמואל, שברור לי שהן יהיו נשים פורצות דרך. הם יהיו נשים פורצות דרך, הם לא ייתנו לאף אחד לשלם להם פחות, והם יעשו את כל מה שצריך, והם גם יהיו אימהות מדהימות, כי האישיות שלהם נבנית בתוך הדבר הזה. עינת, מה איתך? איך את רואה את תלמידות משתנות לאורך השנים? אני ככה, קודם רוצה להתייחס רגע לעצמי, שאולי אני באמת דור, כאילו, אחר, בכל זאת עגיל, וככה תוך כדי ש... תודה, אינה, תודה. כן, כל בסדר. בסוף אנחנו נשארות נשים, שלא ידברו איתנו על הגיל שלנו. תוך כדי שהורית דיברה, אני ככה חושבת על המסע שלי בתיכון, ומעבירה בראש את החברות שלי, שאנחנו בקשרים מצוינים, כל החברות בתיכון. ואני רואה שאנחנו באמת... מחזיקות בתפקידים משמעותיים, בעלות משפחה, וכמובן אני כמובן חושבת על זה, שזאת אומרת, התפקיד המשמעותי הוא לצד בניית משפחה וזוגיות ותחזוק של הדברים. אז אני מרגישה קצת בעמדת מיעוט, אבל אני לא רואה את הדברים, זאת אומרת, אני חושבת שאנחנו כבר קיבלנו את אולי, כן? את הדבר הזה של תאמיני בעצמך, תצאי לדרך, תלמדי מה שאת רוצה, את מסוגלת, גם באישי שלי. כשאני מסתכלת על התלמידות, אצלי אני לא אולפנה או זה, אנחנו בית ספר קטן, בית ספר לנוער נושר. אז גם בבנות, אתה מרגיש היום בנות נלחמות על ה... על המקום שלהם, על הזכות שלהם, לא מתביישות בשום דבר. נלחמות יותר מפעם? תראי, קשה לי להגיד יותר מפעם, כי כמו שאמרתי, אני פה חדשה. אבל כשאני מסתכלת גם על המקום עבודה הקודם, אז היה לנו בהחלט, אפילו ברמת האחוזים של בנות שלומדות 4-5 יחידות מתמטיקה, שלומדות פיזיקה ברמות הגבוהות, האחוזים היו גבוהים, זאת אומרת, היו שווה ערך לגברים, לבנים במקרה הזה.
והיום אתה רואה, היום זה היום הראשון בבית ספר שלי, שיצא לנו באמת במקרה הפרדה, הבנים ביום ספורט מחוץ לבית ספר, והבנות בבית ספר ביום מעצים, וזה, זאת אומרת, הבנות נורא כעסו על זה, מה זאת אומרת, למה יש הפרדה, למה אנחנו לא ביום ספורט, אני גם רוצה לצאת לעודד, אני לא רוצה דברים של בנות, כאילו הם לא במקום הזה של בנות בנפרד, בנים בנפרד. אני חושבת שהיום השיח, בנות שגדלות היום, זה שיח שהוא כבר אחר ממה שהיה בעבר. מה איתך מבשרת? אני שואלת את עצמי, מתי נוציא את הבנות ליום ספורט, ונעשה לבנים יום העצמה גברית. אתם בטח זוכרות, בטוח אורית מבשרת, אתם זוכרות שפעם יום המשפחה היה יום האם? בוודאי, מה השאלה? זה השתנה. השתנה השם, ואולי השתנתה הפעילות שעושים בגן, אבל עדיין גננות ימשיכו להתייחס לילד כילד של האימא, והתפקיד למי מודיעים כשהילד חולה זה לאימא, ועל מי אומרים אימא שלו עסוקה בקריירה שלה זה על האימא. אז כן, אז קוראים לזה יום המשפחה, ואנחנו צריכים מאוד מאוד, זאת אומרת, גם במיוחד ביום כזה צריך לראות איך אנחנו באמת מתעסקים במהות של הדברים, ולא ביום, זאת אומרת, יום האם, יום המשפחה, זה נראה לי, הרבה פעמים אנחנו תוקעות גול עצמי. איך את מתעסקת במהות עם התלמידות שלך, בבית הספר, עם המורות שלך? דרך אגב, יש עבודה עם המורות? שואלת שאלה טובה מאוד, תראי, בבית הספר שלי יש 160 אנשי צוות, זאת אומרת מורים ו-140 מורות, ועל החדר מורות שלנו כתוב חדר מורות, למרות שיש מספר קטן של מורים גברים. אפשר לנחש שבתוך 140 אנשי צוות ועוד עובדי מנהלה, סך הכל שואלת 160-170 מבוגרים שנמצאים בבית הספר, יש מנעד שלם של עמדות, בכל תחום שאנחנו נתייחס אליו, וגם בתחום של מקום של אישה בעולם, ומקום של יחסים בין גברים לנשים. אנחנו בית ספר דתי, זה עוד לא עלה פה בפאנל, אבל זה גם, זה אתגר בפני עצמו, לחבר יהדות ושוויון ונשיות וגבריות. אז בתוך הצוות יש באמת מנעד שלם של דעות, אין לנו איזשהו עיסוק כמשהו ככה אינטנסיבי בבירור של העמדות האלה כלפי עצמנו, אבל יש איזשהו אתוס בית ספרי שהוא נבנה גם בעזרת המורים וגם בעזרת הקהילה שלנו וגם בעזרת הבנות שלנו, וזה אתוס מאוד של נשיות ככה מאוד שאפתנית והישגית ורוצה להגיע למקומות גבוהים, בנות ככה שגם אפילו הצעד הראשון שלהם אחרי הלימוד, גם בתוך הלימודים, לאיזה מגמות הן הולכות וכמה יחידות הן יעשו ובאיזה תוכניות בחירה הן יהיו. אז זה מאוד מאוד נוכח ככה שהפתנות והרצון לשבור גבולות ותקרות זכוכית. גם הצעדים הראשונים שלהם אחרי הלימודים, לאן הלכו בשירות הלאומי, לאן הלכו בשירות הצבאי, אנחנו ממש רואים ככה בנות מכוונות את עצמן מאוד מאוד גבוה, זה מאוד נוכח בבית הספר, הצוות מאוד דוחף גבוה. וגם הבוגרות שלנו, לא כל כך בוגרות שלי, אני די חדשה בישורון, אבל זה מאוד נוכח, הרצון לשאוף, להגיע, לשאוף קדימה, להגיע רחוק, לא להכניס את עצמי ככה לגבולות שאולי חברה קבעה לי, או אולי יותר, יהיו נכונים יותר בדור שלי ושל אורית, מאוד מאוד נוכח באולפנית שלנו. וכן, אני רואה שינוי, אם את שאלת מקודם אם יש שינוי ברבות השנים, בהחלט רואים שינוי. דיברנו קודם על איך יום האם התחלף ליום המשפחה, בתור אימא אני דווקא הייתי שמחה שיהיו חוגגים לי פעם בשנה, אבל אני שמחה גם לחגוג עם המשפחה. אבל כן רציתי לשאול, 10 שנים מהיום, אנחנו בשמיני לשלישי, 2032. מה קורה ביום הזה? כמה אני אז? את לא רוצה לדעת. את תשבי על איזה אי בהוואי עם מייטי ו... עינת, איפה את? 10 שנים מהיום. תראי, אני נמצאת היום במקום שמאוד טוב לי. זה משהו שבסוף אני באמת, אם יש משהו שאני
רוצה לתת לילדה שלי, ולבנות בבית ספר ולכולם, זה טוב לך. לדעת, אני אומרת לבעלי, גם אם אנחנו זוכים בלוטו, אני ממשיכה לקום לעבודה, או יש לו תוכניות לשבת על האי, אולי עם אורית, אני רוצה לקום יום-יום, אני נמצאת במקום שטוב לי, שאני מרגישה בו משמעותית. אני רוצה להיות, לא יודעת להגיד לך איפה אני אהיה, אבל אני מאחלת לעצמי להיות במקום שאני קמה בבוקר עם אנרגיה, קמה מהמיטה, מתארגנת, עם שיר בלב, בלי קלישאה, באמת עם שיר בלב, מגיעה למקום שאני מרגישה בו, מצד אחד משמעותית, מצד שני מקדמת דברים קדימה ולא נשארת במקום, שם אני מאחלת לעצמי להיות, אם זה יהיה פה במקום אחר, זה... יש מי שמתכנן לנו את הדברים, אבל באמת להיות במקום. עוד מציינים את יום האישה לפי דעתך 10 שנים קדימה? אני חושבת שלא. שלא? אני חושבת שלא, אבל... תלתי דופטימי. ימי יגידו, אני אופטימית, אני טיפוס אופטימית. נראה מאוד. רית, איפה את עוד 10 שנים? אני, אם את נוסעת לי, את לוקחת איתי, אבל בהנחה שאת לא בלי. אז קודם כל, אני רוצה ממש להתחבר לעינת. אני עושה היום משהו שאני כל כך אוהבת, ואחד הסימנים שלי זה שאני יכולה לקום בבוקר עם מיגרנה, ואין לי כוח, ואני בקושי מצליחה לנהל את הבוקר שלי, ואני נוסעת בפקקים, ואני מכנה... ואז אני יוצאת מהאוטו ופותחת את השער, ואני פתאום מתמלאת באיזשהם אנרגיות, והיום סוחף אותי, ופתאום אני מגלה 2:30 בצהריים, ורגע, עוד שנייה בורח לי היום מהידיים, וזאת הרגשה נהדרת, וזאת הרגשה כל כך טובה, לכן אני לא יושבת היום וחולמת על איזה... אני גם מרגישה שאני עושה משהו נורא גדול, מאוד עוצמתי, מאוד משמעותי, אז כאילו המקום שלי של השאיפות ושל ההלאה מאוד מתרכז במה שקורה כאן, מה אני רוצה שיהיה פה בקומה הבאה, מה אני רוצה שיהיה פה בשלבים הבאים. כשאני אגיע לעוד, וגם שוב, יכול להיות שזה מהמקום שאני חדשה פה בגבעת שמואל, אני לא, זה מנהל, אני כבר כמה שנים מנהלת, אבל זאת השנה הראשונה שלי פה בגבעת שמואל, אז יכול להיות שהחלומות שלי עוד נבנים. ובעוד 5 שנים, אני אגיד לך, בעוד 5 שנים, אני לא יודעת איפה. מה איתך מבשרת? אני, אם לפני 10 שנים היו אומרים לי שעוד 10 שנים אני אהיה ראש אולפנית ישורון פתח תקווה, הייתי חושבת שמישהו הוזה, לא הייתי מבינה מאיפה הביאו את זה. אז אני באמת לא מסתכנת בלהגיד איפה אני אהיה עוד 10 שנים, אני לא אהיה לי בודד, אני אהיה באיזשהו ספר, זה בטוח, ואני אומרת לילדים המקסימים שאני רואה כאן, לשירה ואבידור וליעד ויואב, איפה שאתם נמצאים עכשיו זה הכי טוב, תעשו את הכי טוב שלכם איפה שאתם עכשיו, ואתם תראו שעוד 10 שנים אתם כל כך תופתעו מעצמכם, לאן הגעתם, החוויות שצברתם, החברים שככה אספתם בדרך, תהיו פתוחים למה שהעולם נותן. תודה, אני לא מופתעת, ואני מאוד נזדהה עם מה שאמרתם, זאת אומרת, זה לא מפתיע אותי ש3 מנהלות ברשת עמית, מדברות כמו שאתן מדברות, זה מאוד מאפיין את הרשת, למרות הרקע שלה, ולמרות שבסוף בן אדם הוא בן אדם הוא בן אדם, מסתכלים על בן אדם, מה היכולות שלו, מה הכישורים שלו, מה המוטיבציה שלו, ומה השאיפות והרצונות שלו, וזה מה שחשוב. גבר, אישה, נורווגי, צ'רקסי, זה בכלל לא משנה, אדם הוא אדם הוא אדם, ואני רואה את זה גם אצלנו. היום הזה שאנחנו מציינים, במיוחד אני חושבת במילה מציינים ולא חוגגים, שזה יום האישה, הוא חשוב מאוד לפי דעתי. חשוב שיהיו דברים שיציפו אותם, שיעלו לתודעה, יש כל פעם אני נדהמת מהמספרים מחדש, אבל המשימה החינוכית שלנו, האג'נדה החינוכית שלנו, צריכה להתרכז בסוף בדיוק במה ששמענו פה היום בפאנל מהאנשים המופלאות האלה. להסתכל על מי שאנחנו ומה שאנחנו עושות, ולהמשיך לעשות את זה בלי שום קשר למי שעומד מולנו. אין לזה משמעות מאיזה מין הוא, מה הגובה שלו או מה... אלא פשוט להסתכל על בן אדם מה שהוא רוצה לעשות, ומי שרוצה להיות אבא שיהיה אבא, ומי שרוצה להיות איש עובד שיהיה עובד, ומי שרוצה להיות אמא שתהיה אמא, ומי שרוצה להיות אישה עובד שתהיה אישה עובדת. בסוף זו האג'נדה החינוכית שלנו. רגע לפני שאנחנו מסיימות,
אם אתם יכולות לחזור, 10, 20, לא משנה כמה שנה אחורה, ולתת לעצמי הצעירה שלכם עצה אחת. מה זה יהיה, אורית? וואו. אל תפחדי. אל תפחדי. הכל בסדר. אני חושבת שהפחד הוא רגש משתק, אני אומרת את זה פה לכל הילדים שנמצאים איתנו. כשאתה מפחד, אז אתה לא יכול להרגיש עוד דברים. אתה כרגע מפחד, אתה לא יכול להיות גם בפחד, וגם בשמחה, וגם וגם. הפחד הרבה פעמים צובע את כל ההרגשה. וכשאתה יודע לנטרל את הפחד, אז עולים כל הדברים שקשורים באומץ, בשמחה, בהתפתחות, ביכולת להגיד, אוקיי, אז אני לא יודע בדיוק מה יהיה, אבל אני אעבור את השער, ואני סומך על עצמי שאני אסתדר אחריו. וזה אולי קצת מתכתב עם הלעוף על עצמם של תחילת השיחה הזאת של מבשרת, שגברים יותר קופצים למים. אז אני הייתי אומרת להורית הצעירה, אל תפחדי, את תעברי את השער ואת תדעי להסתדר. מבשרת? הייתי קוראת להורית שתדבר עם מבשרת הצעירה, ותגיד לה את הדברים האלה. ואני גם, אני אומרת לילדים שנמצאים איתנו ש... יש הרבה דברים שאולי אתם ככה מסתכלים על חברים ואתם חושבים שהולך להם יותר בקלות, שברור שהוא יצליח, שיש לו כישרון לזה או במשפחה שלו כולם כאלה, ואני אומרת לכם, אין דבר כזה, מה שאתם רוצים, מאמץ, השתדלות, אומץ, ביטחון, תסמכו על המורים שלכם. מה שהיא אומרת. תסמכו על ההורים שלכם, תסמכו על עצמכם, אפשר הכל, הכל, זה עניין של רצון ושל מאמץ. תודה. עינת? השבוע הבת שלי, אמרתי, בת אחרי שלושה בנים, אז הם נורא אוהבים לשאול אותה כל הזמן, את מי את הכי אוהבת? את מי את הכי אוהבת? והשבוע היא עשתה לי שיעור, כי הם שאלו אותה את מי את הכי אוהבת, והיא אמרה, רגע, עכשיו הילדה בת חמש, קודם כל אני אוהבת את עצמי, את מאיה, ואחר כך, ואז התחילה את המשחק מולם. וזה הרגע שהייתי נורא גאה, ואני חושבת, אם אנחנו פה במסרים לילדים, קודם כל תאהבו את עצמכם, ואני מאוד מתחברת למה שמבשרת ואורית אמרו, לאהוב את עצמך, לדעת שאני הכי טוב, אני, תהיו במקום שנעים לכם, שטוב לכם, תאהבו את עצמכם ואז תצליחו להגיע, וכל מה שאתם רואים ברשתות החברתיות ובתמונות שחברים בוחרים לעלות ולשדר, זה לא האמת. האמת נמצאת אצלכם בפנים, באהבה עצמית ובאמונה עצמית בכם, ועד אפשר לפרוץ קדימה. תודה. אז דבר ראשון אני רוצה להודות לעינת, להורית ולמבשרת, שלא רק שמצאו את הזמן להצטרף היום, אלא לדבר בכנות ובישירות. תודה רבה על הזמן שלכם. תודה לנועה ולעמית שבכלל ארגנו את כל ההזדמנות הזאת. ואני אסיים בציטוט שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני חיה לפיו של בילבי, שאתן בטוח מכירות, אני לא יודעת כמה מהחבר'ה הצעירים. בילבי זאת הג'ינג'ית עם העצמות והקוף הקטן. בילבי בת גרב. בדיוק. בילבי אמרה פעם, אף פעם לא עשיתי את זה, אז אני בטוח ידע לעשות את זה. וזה מדבר על אומץ, ועל לא לפחד, ועל תעוזה, ועל לקפוץ למים הקרים והעמוקים, וזה אחלה מוטו חיים. אז אני מקווה שכולם ימצאו את המקום האישי שלהם בדבר הזה. תודה רבה, אני מאחלת לכולנו רק טוב, יום האישה, לא יום האישה, רק טוב. תודה רבה. גם לכם, ילדודים, לכולם שם. להתראות.
כל מי שפה עוד מעט מתחיל, אביב אלוש, אנחנו תכף הוא יעלה.